טוב, שלום חברים, כמו שאתם יודעים אנחנו עכשיו בחופש, בתקופת קורונה, ושואלים את עצמנו מה אפשר לעשות, אי אפשר לטוס לחול, יש גם דברים אחרים שאי אפשר לעשות, אין בתי קולנוע וכיוצא בזה, אז הנה פעילות עבורכם, שבין אם אתם ילדים שרוצים לעשות איזושהי פעילות, או אם אתם הורים שרוצים לעשות איזושהי פעילות עם הילדים שלכם, אז הנה המלצה לפעילות כיפית עכשיו בתקופת הקורונה, שהיא גם כיפית, גם מחברת ומקשרת, גם איזו שמשאירה איזה משהו אחר כך, וגם עושים באיזשהו תהליך של יצירה. אז על מה אני מדבר? אני מדבר על לבנות קופסה כזאת, קופסת כלים, לכם ולילדים, שאתם יכולים לשים בכלי עבודה. ועכשיו אני רוצה לתת לכם טיפ לגבי, אם אתם תחליטו לעשות פרויקט כזה עם הילדים, אני רוצה לתת לכם טיפ. החשיבות של הדבר הזה, זה לא לבנות את הארגז. זה לבלות בנעימים ובצורה חברית עם הילדים. כלומר, הילד לא מבריג טוב את המבריגה, לא להתחיל להיכנס לאיזושהי פדנטיות של לא ככה מחזיקים, ולא, אלא פשוט יופי אתה עושה, אולי כדאי שתעשה ככה. חשוב מאוד שתהיה להם חוויה כיפית מהדבר הזה, פחות חשוב שזה יצא פרפקט. פחות חשוב, אוקיי? זכרו, החשיבות של הדבר הזה היא החוויה. אוקיי, מצטער אם אני חופר לכם על העניין הזה, פשוט דווקא דבר שאני לגבי עצמי צריך להזכיר לעצמי, אז אני מזכיר גם לכם, אוקיי? אתם יודעים, לפעמים גברים הם כזה הישגים, לא, תחזיק, תזה, תחבר, בסוף יוצאים עם ארגז, אבל עם, לא יודע מה, עם בלגן, והילדים כאילו לא רוצים יותר, לא ירצו יותר לגעת במברג, או בפטיש, או במברגה, אחרי הסיוט שהם חטפו. אז לא, לא להיות שמה. אז את העצים, פרקתי ממשטחי עץ שזרוקים ברחוב, אבל אפשר גם לקנות עצים, לקנות את זה. בואו ניתן לכם עכשיו את המידות, וניתן לכם גם דגשים איך לעבוד עם הילדים ולעשות משהו שהוא חווייתי, כיפי, ביחד. מבחינת מידות יש לי כאן 40 סנטימטר, אוקיי, של הקרש הזה. אתם יכולים לתת לילדים לחתוך את הקרש, אני ספציפית במקרה שלי חתכתי עבור הילדים את הקרשים, הם חתכו קרש אחד, אבל את רוב העבודה אני עשיתי, אוקיי? את רוב החיתוכים אני עשיתי. קרש נוסף, הקרש הזה, הוא באורך של 24 סנטימטר, כאשר הגובה, הקרש שהשתמשתי כאן, זה גובה של 12 סנטימטר. אז יש לי פה 40 סנטימטר על גובה 12 סנטימטר, גובה של 24 סנטימטר, אבל אם יש לכם קרשים של 10 סנטימטר, 13 סנטימטר, איזה קרשים שיש לכם, זה בסדר גמור, אל תתפסו על הגדלים האלה. אז קודם כל, ניסרנו את הקרשים, הילדים חיברו את הקרשים בעצמם, לימדתי אותם איך להשתמש במברגה. כמו שאמרתי, אלה המידות, לנו ספציפית, אני מצאתי את הדבר הזה, שזה מאוד יפה כזה ועגול, ובארגז כלים שלי, שאני בניתי, דווקא השתמשתי פשוט בחתיכה יותר גסה, כזה שחתכתי פשוט מעץ. זה פשוט אני מצאתי ברחוב לול, ופרקתי מהלול את ה... מישהו זרק לול, ואני פרקתי מהלול את הגלילים האלה של עץ, ואני השתמשתי בגלילים העץ האלה, אני יודע אם קורא להם דיבלים, זה קצת גדול יותר ממוטות העץ העגולים, ויש לי עוד כמה כאלה אם אני רוצה לעשות עוד כאלה, זה הופך את זה לקצת יותר אסתטי. מבחינת החיבור, קידוח כאן של עץ, שיוף אם קצת צריך מסביב, חיבור של זה, ניסור של זה, וכל הדברים האלה עשיתי ביחד עם הילדים. נתתי להם תמיד לעשות חלק מהעבודה, לפעמים אני נגיד סיימתי את העבודה בעצמי, אבל הם עשו את החלק של החיתוך, לפחות חלק מהחיתוך הם עשו. וזהו, עכשיו, חוץ מזה, לימדתי אותם גם עוד דברים לגבי להבריג, לגבי להדביק, להשתמש בדבק, כדי שהכל יהיה חזק, אני משתמשתי כאן בדבק נגרים. אז זהו, חברים, אחלה פרויקט. ממליץ לכם לעשות את זה, משהו כמו 3-4 שעות שיהיה לכם לבלות עם הילדים בלעשות את הדבר הזה. תבוא עם אנרגיה טובה, אני לקחתי את הילדים מחוץ, לא עשינו את זה פה בבית בגלל שזה הרבה רעש והרבה לכלוך, לקחתי את הילדים לאיזשהו פינה שקטה פה ביישוב שלנו, אבל אפשר גם לנסוע לאיזשהו יער ולהתחיל לעשות את העבודה ואתם לי ליד שולחנות של קקל או משהו כזה. אז זהו, ממליץ לכם על הפרויקט הקטן והנחמד הזה. תודה לכם על הצפייה ונתראה בווידאו הבא.